11,000 צופים ממלאים כל מקום ומקום כאן. טופ 16, משחק מספר 2, היכל נוקיה. בורשטיין. ועכשיו פנימה. עכשיו אני חושב שזה בצדק. עכשיו זו עבירה, סופו עבירה שנייה, אנחנו דקה בתוך המשחק. אני עכשיו אני חושב שזה בצדק, תסתכלו, קודם כל בורשטיין נתקל פה בפרוביץ, כן, סופו דוחף. זו עבירה. הולך פנימה עכשיו, ושם את השתיים. בלי חשש, פעם שנייה דמונד מלט. זה דמונד מלט של שרלרואה, וזה מה שמכבי צריכה. השחקן שלוקח את הכדור לבד, היחיד שעובר את השחקן שלו בכדרור ומייצר לעצמו מצב. ביצון, מייקל, לבסקז. שמת נקודות, הנדריק נזהר שם לא לעשות עבירה. אתה יודע, אנחנו מדברים הרבה על ההגנה של ברצלונה. הגנה יוצאת מהכלל של מכבי תל אביב בפתיחת המשחק הזה, הנה עוד אחד. והנה אוחיון חוטף מן עבר את הכדור, הולך עם זה עד עשר ושמת שתיים על זה. כשהוא היה בתיכון בקריית שמונה הוא לא חלם. 15-8 אוחיון עושה מכבי על ברצלונה. הקהל מתעורר. חצי דקה האחרונה, אוחיון עכשיו. תולך את הכדור שלו. לנקפורד, 8 שניות לזרוק, על השמירה, נכנס לו. זה צריך להיות משחק של משוגעים היום. כן. מכבי כאמור עם סופו שנמצא על הספסל לשתי עבירות, סאדה מחטיא את הכדור, ויישאר של ברסה. הנה מגיע עוד זריקה אחת מהרחוק, וגם זה נכנס, וואלאס, ברצלונה פותחת, ב-6 נקודות רצופות. הנה גלעד שליט ביציע. מגיע כאן, מרגש לראות אותו עם כובע של מכבי, אמרו לנו שהוא לא רוצה תקשורת, לא רוצה להתחכך כאחד האדם, והנה גלעד שליט. נברו, בורשטיין מנסה לקחת את הכדור, לא יכול, צ'אט איצון. שולח את זה לורבק, חופשי לגמרי, והוא תופר את השלשה ובלט השתגע. מה, צ'אט איצון, איך הוא רואה את המשחק, אתה יודע, הרים את הראש, ראה שמכבי תקועה באמצע החילוף שלה. נתן ללורבק את השלושה. 27-25. קיבל, אתה רואה, עושים להם כבוד. והנה פפלוקס גונב מנברו את הכדור, הולך עם זה עד הסוף ושם את זה. אתה זוכר שבשבוע שעבר הוא נכנס בסוף המחצית, עשה טעות ודייביד לא החזיר אותו יותר. אז הנה הוא מראה לו. אז הקן עוד כאן. נברו. אפילו הכוכבים הגדולים כמו לורבק, אף אחד לא משאיר שום דבר ליד המקרה. הנה וסקז. היציאה, הרכב הזה של מכבי נמוך מזה. 10 נקודות כבר לבסקז. והוא סמית. לנקפורד. נכנס עכשיו עד הסוף. מה זה משחק לאנשים אמיצים להיכנס על החבר'ה האלה של ברצלונה. הרבה קרבות מול ברצלונה בחייו. ראה גם את צ'אק איצון עושה את הדנק הזה על הראש של השחקנים של מכבי. עושים עכשיו את המהלך על סופו, את הפיק אנד רול הראשוני על סופו, ומי כמו איצון יודע, סופו מגיב לזה לאט. שולח את הכדור ללנקפורד, בלום מתחת לסל, לנקפורד עד הסוף, והשחקן שלו. מהלך מאוד חשוב, מאוד חשוב, במקום 6 לברצלונה, שמכבי מתקשה לעשות נקודה. ופסקואל מוריד את נברו. משאיר אותו להדריקס! שמרים כאן את האולם, מכבי משווה. סוף סוף עם 47. מצליחים לבצע את הפיק אנד רול הזה דרך האמצע, ויוגב עושה את זה מושלם. איצון מול קיטלנקפור, שמונה לזרום. איצון מכניס כדור לפרוביץ' על שייר, פסק זמן דיוויד בלאט. 4-40 לסיום, וורטס. מול יוגב, מנסה לחטוף יוגב, וורטס חופשי לגמרי לזריקה, ויוגב טועה. כן, כן. ניסה לחטוף, השאיר את האיש שלו פנוי. לורבק עוד רחוק מהסל, יוגב זוכר את הפוסט-אפ הקודם שלו, אבל אתה לא משאיר את וורטס, הקלה של 46% מהשלוש חופשי כך. היתרון הגדול ביותר של ברצלונה הערב. יוגב מתקן בצד השני, שם עוד 2. 6 נקודות לאופיון. לשחקנים שאתה אוהב, שלא נותנים לך לכעוס עליהם יותר מדי זמן. הייתה עבודה לא רע בכלל עבור הקבוצה. לורבק. תראה את המצ'אפ הזה.
שלוש שניות לזרוק, שתי שניות, אינגלס מרחוק, לא מאמין לך. שתי נקודות מסמן השופט. זה השתיים הכי ארוכות שראיתי בחיים. ובלט לוקח פסק זמן. וואי, איזה סכין בלב הדבר הזה. 64-57. קל במקיאות כפיים, חמש שניות אחרונות. ברצלונה כאן תגמור את זה בהפרש של 14 נקודות. סיום המשחק, ברסה 71, מכבי 57, שחמט של פסקואל כאן הערב באחד נוקיה. ברצלונה בדרך למקום הראשון, מכבי יש לה מלחמה ארוכה. כן, שקיבלנו שיעור מתקדם בכדורסל אירופי, באמת למתקדמים, קבוצה אדירה ברצלונה. מכבי עשתה הגנה, צריך לתת לה את הקרדיט, היא עשתה הגנה יוצאת מהכלל במשך שלושה רבעים, אבל הקבוצה הזאת הייתה גדולה לאתרתי משמע. ואני חושב שדייביד היה צריך להעיז יותר אולי בדקות האחרונות, אבל אני לא בטוח שגם זה היה עוזר.